בבוקר. 8:00, אם החוק הזה יעבור. לא 8:01, 8:00. יש עתיד תהיה בבית המשפט העליון ותגיש בגץ נגד החוק הזה. אתה משפיל את הכנסת הזאת. אתה מרוקן אותה, אתה מרוקן אותה מתוכן. אתה רומס את הרשות המחוקקת, וגם אתה לא מבין כלום במשפט חוקתי. אני אומרת לך בתור חברת כנסת, בתור חברת כנסת, ברשות המחוקקת, אני מתביישת. טוב, ענבל, אחרי פיליבסטר משעשע ביותר, שאני חושבת שבאמת תצליח להניב הרבה מאוד רגעים משעשעים, כמובן, בואי נסכים שזה איתן כבל מקריא את מגילת איכה בניגון תימני, זה היה הדבר הכי קשה. לא, אז קודם אני אעיר על זה, בעיניי זה נורא, זה הזניה, אני יודעת שזה מקובל ועולים. עושים בכל מיני... העולם, נו. אני לא, לא, זה השחטת זמן וזה לעשות צחוק. הם רוצים להראות שהם פוזיציה לוקמת וזה אבל לא. עשו את זה אבל ואחרי זה, לא, מכירים... אחרי שהחוק עבר, אז יאיר לפיד הודיע שהוא יגיש עתירה לבג"ץ. אתם מכירים את הסיטואציה הזו של שניים, סליחה, של אבן יאו מספריים, המנצח בין השתיים, אחד, שתיים, שלוש, ואז מישהו מפסיד ואומר, לא, טוב, עד שלוש. אז לא. ריגוס, ריגוס. זהו, זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, אני באמת מסכימה עם כל מה שאמרה השרה שקד. זה חוסר כבוד מוחלט להליך החקיקתי. עכשיו, למה אתה אידיוט, או למה זה מעשה, סליחה? אנחנו לא אומרים את זה, לא, לא. סליחה, למה זה מעשה אידיוטי? ישו כאן בכל הפאנל. למה זה מעשה אידיוטי? כי אתה יודע שבכל מקרה יוגשו הבגצים. זאת אומרת שאם המטרה שלך היא באמת נגד החוק ושבגץ יפסול את החוק, העבודה הזאת תעשה. אתה כחבר פרלמנט, כמחוקק, אחרי שתי יממות של דיונים, חד משמעית לא לעשות. זכותה המלאה של האופוזיציה להגיש עתירה כזאת, ואם יש מישהו... לא בפעם הראשונה, אבל. ואם יש למישהו לבוא אליו בטענות, זה לבית המשפט העליון שרוקד טנגו עם העתירות האלה, בעיקר עם העתירות של לפיד. אני אתן לך דוגמה, אוקיי? התמנתה שופטת חדשה ירדנה סרוסי לשפוט בשומות מיסים בתל אביב. היא הייתה קודם... אומרים פקידי מס הכנסה לעורכי דין, אין לכם מה לערער, אנחנו... תסכים, כי אנחנו נגיע במלא לסרוסי. עכשיו, אני לא יודע אם סרוסי צודקת או לא, אבל בית המשפט העליון זה הסרוסי של יאיר לפיד. הילד שקד, אם אתה צריכה לצעוק, זה על בית המשפט העליון, ואתה יודעת כמה אני אוהב אותה מכל הבחינות, על בית המשפט העליון אתה צריכה לצעוק, לא על יאיר לפיד. זה לגיטימי מבחינתו כאופוזיציה, תודה איתה, נכון? עכשיו, אני רק, אני... לא, הלכת למגע? ארי, ארי, אני עובדת את זה להתפשוט כי אני חושש עליך. אני גם שופטת, לא פקידה. איתמר, אני ארי נתן את הספיץ שלו שהוא מאוד מאוד יפה, אבל הרי יש כל מיני דברים שמותר ואסור לעשות לחברי כנסת. אחד הדברים שלמשל חברי כנסת מוגנים מפניהם זה תביעות דיבה, אוקיי? האם לא צריך אולי לשקול את האפשרות שאם אתה נמצא במקום מסוים, אתה מחוקק, אתה לא עותר לבג"ץ? קודם כל אין לחברי כנסת הגנה הרמטית, אני פעם תבעתי חבר כנסת תביעת דיבה והוא נאלץ להתנצל. אבל לא, נו. בכל מקום אתה נמצא. גם יש לי הערה לסדר, יאיר לפיד, לא יכול להיות שהוא הגיש ב-8:00 עתירה, ארי יודע את זה, מזכירות בית המשפט. תבריזי, פותח את המזכירות רק ב-8:30, תבריזי. אין דבר כזה. אבל אחרי כל אלה, אני כן מסכים עם ארי, חבר כנסת מותר לו להגיש עתירה. הבעיה בעתירה הזאת זה ההזיה הזאת שאתה קורא שם, החוק לא בעיר, יש בעיר מזה, החוק נחקק שלא בתום לב, מה זה חוזה? מותר לחקוק, כן, לא, זה שטויות, הם כתבו שטויות בעתירה. לא, את הטעמים לעתירה. מותר לחוקק חוקים גם בלא בתום לב, זה לא חוזה, וזה, תום לב זה בכלל לקוח מדיני משפט אחרים. גם לא דרישה הגיונית. איתמר, אני רוצה להתייחס לחלק של שרת המשפטים איילת שקד, שהתפתח לדיון אחר כך, שהיא מדברת בעצם על ריקון בית המחוקקים מתוכן, אם כשאתה נכשל שם, אז אתה הולך לבכות לבג"ץ. כן. היא צודקת? היא שרת המשפטים, אולי שתעשה עם זה משהו. לא יודע. אני, גנבו לי פה הכל, חוץ מהמשפט הזה ועוד משפט. אני מתגעגע על הימים שהיה מריבות אמיתיות בבית המחוקקים, ולא היו צועקים אחד על השני, אתה לא מבין כלום במשפט חוקתי.